אני שרה, אני עובדת בתחום של שיקום בריאות הנפש כבר כמעט 10 שנים. היום אני עושה תפקיד גם שיקום בקהילה, מה שנקרא קהילה תומכת, מתמודדי נפש, תחת סל שיקום, תחת משרד הבריאות. בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מהווים בית לחיים לאנשים שהם עברו איזשהו משבר בחיים, או התקף פסיכוטי, או משהו של דיכאון, או איזשהו משבר משמעותי בחיים שלהם. והמטרה שלנו זה בעצם לעזור להם לעבור את הדבר הזה ולהתקדם גם לחיים יותר עצמאיים, וגם תוך כדי לעשות כל מיני דברים שיעזרו להם. הרבה פעמים מגיעים אנשים צעירים, אנשים שסיימו תיכון, סיימו צבא, פתאום באמצע חיים, אחרי נסעו להודו, נסעו לטיול הגדול, וחזרו במצב באמת כזה, ואף אחד לא נותן לך כלים. האנשים שעובדים אצלנו עובדים מהמקומות הנכונים. זה לא רק מהלב ומהנשמה, זה מתוך מקום של ערך, זה מתוך מקום של אהבת אדם, זה מתוך מקום שיש גם אנשים שבעצמם עברו כל מיני משברים, ומגיעים לעבוד אצלנו כי הם מרגישים שזה מה שעוזר להם, מוציא אותם מהמקומות שלהם. שאתה עוזר למישהו אחר, אתה בעצמך מרגיש יותר טוב. שאתה רואה מישהו אחר בחולשה ואתה נותן מעצמך, אתה מרגיש שאתה יותר מתקדם, מתפתח, מתעצם.